צריך אישור, לא מהמדריכה. המדריכה לא מעניינת אותי. אם מבחינתה יש לה פה אינטרס כלכלי שהילד שלי וזאת תישאר לה מזה 30,000 שקל לחודש בשבילה. עם כל הנסיעות וכל הקשקושים מסביב זה איזה 50,000 שקל לחודש. זה מה שמעניין אותה, היא רואה כסף. אותי מעניין מבחינת בית משפט הגשה. הנייר הזה ביד וחתמה. זה מה שמעניין אותי. אני עכשיו אכנס, אני אוודא. למה הבאתי שניים? אני אוודא. אני אכנס עכשיו, אני אוודא. אם אתה יכול רק... כנסי עד בחורה כאן. אם את יכולה רק, תסתכלי, זאת התעודת זהות שלך, תחתמי, הריני מקבלת הריני מאשרת את קבלת ההחלטה של בית המשפט וחותמת. אם את יכולה רק לבדוק תעודת זהות שלה, שזאת היא מקבלת את זה, למה הם מתחילות לשקר ומשגעים את הספר? אני אסביר לך מה. לנסוע הלוך חזור, אני תכנון מפתח תקווה. מבחינת המקום פה יש להם חוקים וכללים. אוקיי, שנייה. זה לא חוקים של מדינת ישראל. מה זה דעתך? זה דעתך, דעתי זה דעתי, מה שבשם, מה שהם רצו. אני אכנס בפנים, אנחנו נבדוק. אם מבחינת החוקים שלהם מותר לה לחתום על זה? חייבת. שנייה. אם לא, אני אזהה אותה בתעודת זהות, אני ארשום, מוסיף את זה, הכל יהיה רשום. אוקיי, אז רק תזהי אותה. לזהות אותה זה כן, זה... אם היא מסרבת לחתום, תרשמי לי רק מסרבת לחתום על העותק. גם טוב, שלא תחתום. אני מגיש את זה לבית משפט. לא מעניין אותי, אין לי מה אני נוסע הביתה, אני נוסע לפתח תקווה. אני פתח תקווה, בכלל לא מעניין אותי הסיפורים שלה. הן חיות פה בסדר. זה לא בשביל. טוב, אז את יכולה בבקשה... עדן? אין גם את הבקשה של מה שביקשת, רואים פה רק את הזה, אנחנו לא מכירים. עדן, את יכולה בבקשה רק לזהות ולכתוב ולתעד לא כותבת לך שום דבר. עדן? המנהלת של המקלט אמרה חד משמעית שאנחנו לא עומדים לך שום דבר, זהו. כנסי איתה, תשאירי את הבחורה, היא מסרבת, תסתכל על כל הדברים האלה, אם היא מסרבת, אנחנו נשאר בדוח שלנו. 100%. זהו. נרשום בדוח שלנו, אני אתן לך עכשיו מספר אירוע. בבקשה. כן. Your light is in here? אתה נותן את זה לשופטת, Your light שופטת יש is in הסמכות להוציא דוח משטרתי. בוא רק תן לי את המספר שלך. הנה, אני רושם פה. לא, אני רוצה גם את המספרים שלך, שאני אגיד... מספר טלפון, אני לא יכול... אני רושם לך עכשיו במפורט. אישיים. אני רושם לך עכשיו במפורט. איזה צוות, מה השם שלי, מה השם השוטרת, מספר ניידת, אם אתה צריך הכל. תשמע, הלוואי וכולם היו כל מיני. כן.